שידור חי. עכשיו יש עוד פעם, הייתה עוד רעידת אדמה. עכשיו יש עוד פעם בלגן מטורף. יואו, איזה גל. זה מקום שבדרך כלל אין גלים בכלל. זה הצילום וידאו הכי מדליק בעולם. איזה גדול. יואו, מה יש לך להגיד לדבר? מה קורה פה? אנחנו מצטפים. אבל הגעת זה היה יותר קטן. כן, קצת יותר קטן. וואו, קטם לי הזיכרון.